אנשים מה קורה את שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון ש... היום אני אעשה לכם סרטון שהוא מאוד מבוקש, זה בעצם אוסף סלש קולקציית הלאקים שלי. אין לי הרבה לאקים כי אני בצבא ואני כל הזמן בצבא כמו שאתם יודעים, אז אסור לנו לשים לאקים בצבא, אז תמיד בסופאשים, או לא כל סופאש כי אני לא כל סופאש בבית, ממש לא. אבל כשאני כן נמצאת בבית אני ישר שמה לאק, ואז כשאני צריכה ללכת בצבא אני ישר מורידה את הלאק. אז אין לי הרבה לאקים בכלל, אני גם לא טיפוס של לאקים כל כך. אני אוהבת לשחק עם זה, לפעמים למרוח, אבל לא תמיד. אז עכשיו יש לי את הלאק הנצנצים הזה של ביוטי קייר שעוד מעט תראו אותו. אז בואו נתחיל. אני מאחסנת את הלאקים שלי בקופסה הנוצצת והיפה הזאת. כן, בואו נפתח ונזרוק. אז ככה זה בעצם נראה, יש פה כל מיני את הדברים האלה שמפריטים את האצבעות ברגליים ואת הפצירה הזאת מלייף נראה לי, כן, דברים לא מעניינים, משייף רגיל, כן, שהוא ממש טוב כזה, מה זה, מדבקות לציפורניים, כן, ומה יש לנו עוד פה, גוזר ציפורניים רגיל. עוד משייף בקופסה ועוד משייף בפנים, כן, ובואו נתחיל בלאקים. הלאק הראשון שאני רואה פה הוא מאנדריה אקסטרה לסטינג, הוא פשוט לאק שקוף רגיל, נראה לי מה זה מספר 29, כן. אני רואה פה לאק מפרו ביוטי כזה כתום אפרסק אדון וורוד כזה, לא יודעת, כתום, בקיצור, הוא מספר 66. אני רואה פה לק נייל דקו, זה מה שיש לי על הציפורניים עכשיו, לא כל כך רואים כי אין הרבה נצנצים, אבל הוא מביוטי קייר, זה הספיישל אפקט נייל פולי שעשיתי עליו אגב סקירה, אני אשים לכם בקופסה למטה את הסקירה של זה. זה בעצם השבבי סוכריות, רק שלא יישבר. וגם על זה עשיתי סקירה, זה ורוד כזה עם נצנצים, כן, זה בעצם מספר 109, קוראים לו ציפוי סוכר, והוא גם מהסדרה של נייל דקו. יש לי כבר המון המון זמן את הלק הזה שהוא לבן כזה עם נצנצים שהוא שקוף על הציפורניים, מספר 08 של ביוטי קייר, פשוט מהסדרה הרגילה של האקסטרה גלוס, ולק שקוף רגיל של ביוטי קייר, לונג לסטינג, היילי אפקטיב, לא יודעת, זה כזה מחזק ציפורניים, מחזק ציפורניים, הוא מספר, אין לו מספר, אין מצב, לא יודעת, פשוט הוא מחזק ציפורניים. ויש לי לק מלייף, הוא מספר 121 והוא צהוב, כן. מי שבצבא בטח יצחק כי אמרתי עכשיו את המילה צהוב, זה מילה צבאית כזאת. והוא מספר 121, אמרתי את זה? אני לא יודעת אם אמרתי את זה. אופס, עם המשפטיך אם כבר אמרתי. יש לי פה לק מ-Wet n Wild שהוא שקוף כחול עם נצנצים, שהוא מספר, איזה מספר? לא כתוב מספר, אני מתחפנת. טוב, ביי לק. יש לי פה לק כחול כזה, נוצץ, כהה, כן. מחברת תפוח, מספר 41, כן, מוזר. יש לי פה לק מקולור קלאב שהוא ורוד, והוא מספר 885, בייבי כזה חמוד, כן. ולא קוראים לו She's So Glam. ועוד אחד מקלר קלאב שהוא שחור עם נצנצים אדומים והוא יוצא כזה שקוף, והוא מספר 898 רד ווילבט. ויש לי פה לק מתפוצץ, מספר, אין מספר, הוא פשוט מתפוצץ, הוא תכלת כזה. ויש לי פה לק שקוף רגיל מרבלון קולור סטיי, נראה לי זה מספר 2, והוא פשוט מחזק ועושה את הציפורניים יותר מבריקות, והוא שקוף, כן. יש לי פה לק משיק ורוד קרמי כזה בעיר, מספר 243, וורוד פוקסיה כזה יותר מבריק, נוצץ, לא יודעת, מטאלי, לא יודעת איך להגדיר אותו,
הוא מספר 311. ולק סגול גם מבריק כזה מיוחד. משיק הוא מספר 424. ועוד לק משיק, זה מספר 512, והוא פשוט טורקיז כחול כזה. ויש לי לק שהוא אדום ורוד כזה, הוא משיק והוא 492. ויש לי לק שהוא שקוף ורוד עדין מאוד, מספר 40, והוא משיק. כאילו דק, כמה שיק יש פה. נגיד לקים כאלה ולקים כאלה מותר לצבא, כי זה כמעט ולא רואים אותם, הם ורודים או בצבע האור או שהם שקופים, אז זה מותר כי לא ניתן להבחינם. ויש לי לק מ-SE, הוא נצנצים בצבע כסף. כן, הוא קוראים לו Beyond Cozy, והוא מאוד חמוד כזה, כן. ועוד לק מ-SE, אחד האהובים עליי, הוא בצבע מנטה, טורקיז כזה, עדין, ירוק, תכלת, בהיר. קוראים לו Where's My Chefers? Chefer? כן, לא משנה. והוא חמוד, כן. ועוד לק, זה לק מ-China Glaze, שהוא חום נצנצים כזה. הוא מספר 936 וקוראים לו היי דול. והלק האחרון שהוא גם אחד האהובים עליי ואני אוהבת להשתמש בו לסרטונים, זה הלק גם מ-China Glaze, הוא בצבע אדום, מבריק כזה, והוא מספר 2231, קוראים לו Red Essence. כן, אסנס, בדיוק אסנס הגיעו לארץ. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש! I won't act my age, no.